לי קוראים עמוס כהן, נולדתי בפרדס חנה. חזרתי לכור מחצבתי. נולדתי פה ב-1944, בטח בגיל של ההורים שלכם פחות או יותר, כשהקיבוץ שבו גדלתי היה פה בהמתנה לקבלת משבצת להתיישבות, היה כאן איזה מחנה של הסוכנות, אין לי מושג איפה זה היה, בערך בגיל שנה וחצי או משהו כזה כבר עברתי לרחובות, לגבעת הקיבוצים ורחובות, וב-1950 עברנו למעגן מיכאל ושם גדלתי. זה גם כן לא כל כך רחוק מפה. לקראת היציאה לגמלאות התחלתי לחשוב מה אני אעשה כשאני אהיה גדול, ובמקום כל מיני בילויים שגמלאים נוהגים לבלות בהם את זמנה והתנדבויות לכל מיני דברים, אני מכיר הרבה מאוד חבר'ה היום, אמרתי בוא נראה אם אפשר לעשות משהו בשביל לשפר פה את המצב. האמת היא שהסתובבתי כמה שנים וניסיתי בכל מיני פורומים שאולי לא שמעתם עליהם בכלל. לפני שנתיים בערך, במסגרת המחאה, הכרתי כבר את גיא ועוד כמה פעילים, ולפני שנתיים, בעקבות איזה ניסיון להקים מפלגה, לא כל העם, אלא מפלגה אחרת, אמרתי בוא נעשה את זה יחד עם החבר'ה של המחאה, והתקשרתי עם גיא והתחברתי לכל העם. מוכרח להודות שכל הנושא של דמוקרטיה ישירה הייתה בשבילי משהו חדש, לא שמעתי על זה קודם. בכלל לא התעסקתי בפוליטיקה, ועד שהגעתי לגמלאות הייתי 22 שנה בצבא בחיל האוויר, אחר כך למדתי מנהל עסקים, עשיתי תפקיד במכון הייצוא הישראלי, ניהלתי לשכת מסחר ישראל-קנדה, כמה שנים, פוליטיקה ממש לא, הייתי לפי ההצעה של אמא שלי, הייתי לפני כל בחירות, לפני ההצבעה בקלפי, לוקח כדור נגד בחילה ומצביע בשביל מפלגת העבודה, מערך, מה שהיה. אז זהו, אז התחלתי איכשהו ככה להיגרר לנושא הזה וללמוד מה זה דמוקרטיה ישירה. פתחתי את ויקיפדיה והתחלתי לחרוש שם יותר לעומק. ובעצם מה שאני רוצה להציג לכם היום, זה את מה שאני למדתי בשנתיים האלה שאני עוסק בנושא הזה. וגם בנושא של הדמוקרטיה, דמוקרטיה ישירה ומפלגת כל העם, שאם נצטרך עזרה אז פה דרור ויוכל לגבות, או גם יואב יוכל לגבות ולהוסיף כמה דברים אם... להרחיב, אם אני לא אחסל את זה כמו שהם רוצים. אבל זהו, זה הנושאים, יש לי, אני מעריך חצי שעה בערך לדבר. ותרגישו חופשי לשאול אם אתם רוצים, אבל... השתדלו לא להפוך את זה לדיון יותר מדי, אלא נגמור את זה, אחר כך נדבר. בסוף יהיו שאלות וכל אחד יגיד מה שהוא רוצה. אז מה זה דמוקרטיה? דמוקרטיה באופן כללי. לפי ויקיפדיה זה חלק מההגדרה, בטח יש עוד הגדרות דומות, אבל בגדול זה אומר שיטת ממשל שיש לאזרחים יכולת וזכות להשפיע על המדיניות הציבורית במדינתם, באופן חוקי וממוסד. מעבר לזה, איך בדיוק, מה בדיוק, האם פעם בארבע שנים שבוחרים נציגים זה נקרא להשפיע, או יש מקומות שאפילו זה בקושי נותנים, מפלגה אחת בלבד, או מפלגה וחצי ועשו בכלל שיהיה אופוזיציה, זה לא כל כך מוגדר מה הדבר הזה בדיוק. הדמוקרטיה התחילה להתפתח בארצות הברית במלחמת האזרחים, לא מלחמת האזרחים, סליחה, מלחמת השחרור, העצמאות שלהם נגד בריטניה. הם לא כל כך רצו לעשות דמוקרטיה, משהו אחר, הם רצו יותר אוטונומיה מהכתר הבריטי ששלט עליהם, הם רצו יותר חופש. אבל כיוון שזה התפתח למלחמה ונגמרה המלחמה והם היו כל מיני ארצות נפרדות, אז התפתחה שם הדמוקרטיה הראשונה בעולם, ולא רחוק אחרי זה, פחות מ-10 שנים אחרי זה, המהפכה הצרפתית, בעצם כבר שעבה חלק מהרעיונות גם משם, ו... זה התחיל להתגלגל באירופה. הדמוקרטיה בהתחלה לא הייתה בדיוק כמו שאנחנו מכירים אותה היום. נשים כמובן לא הצביעו, והכושים בטח שלא. בהתחלה זה היה רק למיוחסים, לבעלי רכוש, ולאט לאט זה התרחב, מגיל מסוים, לאט לאט הורידו את הגיל, והוסיפו עוד כל מיני היבטים לנושא הזה. הדמוקרטיה היום, כל אחד מגדיר אותה קצת אחרת, אבל מקובל מאוד המדד של האקונומיסט, ה-EIU, האקונומיסט אינטליג'נס יוניט, יחידת המחקר של האקונומיסט. מי זה האקונומיסט? אקונומיסט
זה חברה אנגלית גדולה שעוסקת במחקר, בעיקר. אחד הדברים שהם פיתחו זה מדד הדמוקרטיה, שאמור לדרג את המדינות באיזה רמת הדמוקרטיה נמצאת שם. אז הם בנו מין מדד שמחושב על 5 קטגוריות ו-60 אינדיקטורים ש... אלה 5 הקטגוריות, זה אלה שמופיעות פה, תהליך הבחירות עד כמה הוא דמוקרטי, החופש האזרחי עד כמה הוא קיים, התפקוד של הממשלה, השתתפות הציבור בפוליטיקה, התרבות הפוליטית, ויש להם מומחים שהם לא חושפים את השמות שלהם, שמדרגים את כל המדינות של העולם ב-60 אינדיקטורים האלה, והם בסופו של דבר מדרגים את כל המדינות ב-4 רמות של דמוקרטיה. דמוקרטיה מלאה, יש רק 19 מדינות שנכללות ברמה הזאת של דמוקרטיה מלאה. דמוקרטיה פגומה, ישראל נמצאת פה בקטגוריה הזאת של דמוקרטיה פגומה, אם כי היא כבר מדגדקת, היא משתפרת. לאורך השנים היא משתפרת ככה באיטיות, ואני מעריך עוד 2-3 היא תהיה ברמה של דמוקרטיה מלאה. כן, עם השחיתויות של היום. יכול להיות. אני ממש מופתעת, כי... ארצות הברית בשנה האחרונה ירדה, כנראה בגלל הבלגנים של טראמפ, הם ירדו מהגדרה של דמוקרטיה מלאה לדמוקרטיה פגומה. אחר כך יש משטר כלאיים ומשטר סמכותי. זה הולך דירוג מ-8... זה הנקודות שהם מקבלים. אני לא יודע אם יש להם הגדרה פורמלית, אבל מ-8 עד 10 זה דמוקרטיה מלאה, מ-8 עד 6, 6 עד 8 זה דמוקרטיה פגומה, ויורדים ככה. המדד האחרון שהתפרסם ב-2016 היה, אנחנו היינו במקום ה-29, שיפרנו קצת, ואנחנו ממש כמעט נושקים ל-8, 7.9, משהו כזה. עכשיו, הדירוג, כאן יש כמה טבלאות שלקחתי יש עוד כמה דירוגים, כל מיני גופים בצד שמאל בשורה כתוב מי דירג, באיזה מדד זה מדורג, אבל כאן מראים איפה ישראל נמצאת בכל מיני מדדים בינלאומיים של זכויות אזרח, של קצת קשה כאן לקרוא את הכל, חופש עיתונות, אתם רואים 67 מתוך 100, לא מי יודע מה מצטיין, משילות שם למטה. מדד הזכויות הפוליטיות, אנחנו גם כן לא בדיוק ברמה הכי גבוהה, יש פה עוד מדד של חופש העיתונות, רק להתרשמות כללית איפה אנחנו נמצאים על המפה, באדום זה ישראל. זכויות אזרחיות, כנראה בגלל הערבים בעיקר, אנחנו מדורגים די נמוך פה יחסית. ולמה אני אומר, אני מראה שדמוקרטיה זה עסק די מורכב, זה לא, אנחנו לא דמוקרטיה או אנחנו כן דמוקרטיה, זה משהו שכל אחד מסתכל על זה קצת אחרת ומגדיר את זה קצת אחרת. יש בארץ ארגון המכון לישראלי לדמוקרטיה, שהוא כותב, עוסק בנושא הדמוקרטיה הרבה מאוד. וזה מהסקר שלהם. לקחתי כמה נתונים, רק ככה, highlights. זה סקר שנתי שהם מוציאים, מדד הדמוקרטיה הישראלית, לכל שנה. שמה השוואה לשנים קודמות, המון המון נתונים. אבל תראו את הנתון הראשון, רוב בקרב היהודים, 56% וערבים 68% מסכימים כי ישראל איננה דמוקרטיה אמיתית. עכשיו אתם כבר יודעים שלא ברור בדיוק מה זה דמוקרטיה אמיתית, אבל... אנשים משתמשים בכל מיני מושגים, גם אם לא לגמרי ברור לאף אחד על מה בדיוק מדברים. לדעת 2/3 מהציבור, יהודים וערבים כאחד, הממשלה מטפלת בבעיות העיקריות של המדינה בדרך לא כל כך טובה או בכלל לא טובה. יותר מ2/3 סבורים כי הפוליטיקאים מנותקים מהבעיות, הצרכים האמיתיים, מידת האמון של הציבור, ואני אחזור לנושא הזה של מידת האמון בהמשך, במוסדות המדינה, בממשלה 29%, בכנסת 26%, במפלגות 15%. זה בעצם נקודה מאוד מרכזית, זה מראה עד כמה השיטה הקיימת פושטת את הרגל. באיזה חוסר אמון של הציבור, כולו, בכל המוסדות הדמוקרטיים, אנחנו נתקלים פה, וזו מגמה כלל עולמית, והיא הולכת ומחריפה. זה לא מקרה כזה. זה לא רק בישראל. לא רק בישראל. וכמובן לא מרגישים שאפשר לשנות משהו. ואני שאלתי את עצמי, וגם המכון הישראלי לדמוקרטיה שואל את השאלה, למה הדמוקרטיה הזאת נכשלת? הוא מתעסק יותר בישראל, לא ברמה יותר גלובלית. הוא דרך אגב נגד דמוקרטיה ישירה. באופן עקרוני יש לו מסמכים שמסבירים למה דמוקרטיה ישירה זה דבר לא טוב.
המכון הישראלי לדמוקרטיה. כן. לדעתי הם אנכרוניסטים, הם פשוט לא, הם מסתכלים על כל מיני דברים לא רלוונטיים. ותכף נגיע לזה. הסיבות שאני מציג העיקריות, תודה, שאני בניתוח שלי חושב שהן העיקריות, זה קודם כל ש... זה גם המכון הישראלי לדמוקרטיה מצביע על זה, שהנבחרים שלנו הם נאמנים למצביעים שלהם, לקבוצה שתומכת בהם, ודואגים להם ולא מסתכלים על התמונה הכללית, או כמעט ולא מסתכלים על התמונה הכללית. זה לא נכון להביא את הדברים לקיצוניות כזאת שכאילו אין להם בכלל עניין ואינטרס ציבורי, אבל קודם כל יש להם עניין לקדם את האינטרס של הקבוצה שלהם, בעיקר בגלל שהם דואגים לבחירות הבאות. זה חלק מהדאגה שלהם, כי היום להיות פוליטיקאי זה מקצוע, זה לא בא לי היום להיות פוליטיקאי, צריכים להשקיע בזה המון זמן, שנים וכסף ומאמצים, אז הם צריכים להבטיח את עצמם שימשיכו גם הלאה. הבעיה של ישראל זה ריבוי מפלגות קטנות. עם ההסכמים הקואליציונים אנחנו מרגישים את זה מצוין בחודשים האחרונים, איך הדתיים סוחטים, אנחנו יודעים תמיד, ועכשיו זה ככה הוקצן אפילו קצת, איך ארץ ישראל השלמה סוחטים תקציבים לנושאים שלהם, וזה בגנים, וזה קיים. דרך אגב, היה לנו שיחה לפני 3 ימים עם אוסטרליה, קבוצה שם שמנסה לקדם דמוקרטיה ישירה, ואצלם המצב הפוך, יש רק 2 מפלגות גדולות, ולא נותנים למפלגות קטנות בכלל לצמוח שם. זה מסתבר שיש גם בעיות אחרות בעולם, אבל זה אצלנו ככה. קשרי הון שלטון, שכמובן מוכרים לכולנו, זה לא רק אלה שלוחשים לביבי ולשרים, זה גם חזק מאוד משפיע על כל הפקידות הבכירה שמתכננת את הקדנציה הבאה שלה בשוק הפרטי, והיא רוצה לשמור קשרים טובים עם אלה שיתנו לה את הג'ובים בהמשך הדרך. שמנתח במסמך של איך לתקן את שיטת הממשל, זה מסמך של 750 עמודים. עם באמת השוואות בינלאומיות בהמון מישורים, על המון נושאים הוא רץ פה. החל מאיך בוחרים במדינה הזאת, ובעצם הוא אומר, אבל יש לנו המון המון פגמים, אבל גם לא נצליח לתקן אותם. אין סיכוי שנצליח לתקן אותם. רוב מהלכי הרפורמות נכשלים, והיוזמות לרפורמות נדחות ברוב רובם של המקרים, על ידי קבוצות, על ידי המפלגות הקטנות שרוצות לשמור על המצב. ויש חלונות קטנים, הוא אומר פה, בסוף לקראת הבחירות, כשכבר העסק ידוע שזה הולך ליפול, שאפשר לעשות איזה רפורמות. ולכן סיכוי שנצליח לתקן את המערכת הקיימת הוא קטן למדי. עכשיו נעבור מזה רגע לדמוקרטיה ישירה. עוד פעם אני מתחיל מויקיפדיה, הגדרה פורמלית, שיטת ממשל שבה כל האזרחים באופן אישי, הם בעצמם, בלי מתווכים או נציגים, מקבלים את ההחלטה ומנהלים את ענייני המדינה. משאל עם הוא האמצעי המרכזי שבאמצעותו עושים את הדבר הזה. למה לא רואים פה משהו קצת זז פה? לא יודע. דמוקרטיה ישירה, טהורה, לפי הגדרתה, לא קיימת באף מדינה. אבל משאלי עם, שהם בעצם הכלי העיקרי של דמוקרטיה ישירה, כן קיימים לצד הדמוקרטיה של הנציגים. זה פועל, המקרה הכי ידוע זה שוויץ. יש 27 סטייטס בארצות הברית, שבהם יש משאלי עם. יש הרבה מאוד מדינות באירופה, וגם בניו זילנד ובאוסטרליה, שיש בהם משאלי עם. מה? עכשיו, אני לא מדבר על משאלי עם שהממשלה מחליטה לעשות משאל עם. זה סתם, לדעתי, זה הממשלה רוצה איזשהו חיזוק, גיבוי, זה לא, אני מדבר על משאלי עם, שהעם יכול להחליט שעל זה הוא רוצה לעשות משאל עם, לחוקק חוק או לפסול חוק. על זה אני מדבר כשאני מתייחס למשאלי עם. המודל השוויצרי הוא מאוד מעניין, כן. אני לא רוצה להיכנס להסביר על המודל השוויצרי, כי זה הרצאה שלמה, ויש, דרך אגב, יש לנו מומחה אחד לנושא הזה, ממש דוקטורט עשה על הדבר הזה, אבי כהן קוראים לו, הוא גם
משתף איתנו פעולה, אבל הוא גם הקים תנועה לקידום הדמוקרטיה הישירה, והוא באמת רוצה ממש לאמץ את המודל השוויצרי. לדעתי זה לא מתאים לישראל, המודל השוויצרי as is, כי הוא בנוי על קנטונים, אין לנו פה את המבנה הזה של קנטונים ושזה יעבוד. סיפור אחר לגמרי, לא ניכנס לזה. המודל של... המודל של... של משאל עם, אני תכף אדבר עליו קצת יותר, הוא לא משהו קבוע וברור וכולם באותה נוסחה. יש על זה סביב זה הרבה מאוד וריאציות. אני כמה מילים על הטיעונים נגד משאל עם. טענה הראשונה, אחת הטענות שמעלים זה שזה מחליש את כוחם של המוסדות הנבחרים. אני קראתי וראיתי די הרבה סרטי וידאו מה הניסיון שיש לשוויצרים ממשאלי עם. וגם במקומות אחרים. והאמת היא הפוכה. המערכת הפוליטית כולה מקבלת הרבה יותר אמון כאשר יש את האפשרות של משאלי עם. כי זה אולי בגלל הסיבות בהמשך. לא, כן, נדבר על זה בהמשך. המשאל המוטה בגלל האפשרות לנסח שאלה בצורה, נגיד ככה, מגמתית. וזה נכון, אבל צריכים למצוא שיטה, איך מנסחים שאלה אולי באיזשהו גוף שהוא ניטרלי, שיוכל לנסח את השאלה בצורה מאוזנת. שהשאלה עולה מהציבור, ואז... כן, אבל בסוף מישהו מנסח את זה, מי שמכין את ה... הרי לא כל הציבור ינסח את השאלה. הניסוח עצמו הוא בעייתי, אבל צריכים, אפשר להתגבר על זה. מחייב תשובה חד משמעית, בעד או נגד, שזה נכון, אבל זה נכון על כל חוק שעובר בכנסת. בסופו של דבר, אחרי שגומרים לבשל ולהכין את הצעת החוק, מצביעים בעד או נגד, ואין בזה בעיקרון שום שוני בין חקיקה רגילה ומשאל עם, אם תהליך ההכנה של ההצעה שעולה למשאל עם, היא באמת נעשית בצורה משתפת ותוך התייעצות עם האנשים ובפרוצדורה מסודרת שמאפשרת באמת לשקול ולהעלות את כל השיקולים שיש סביב הנושא הזה. לא ניתן מקום לדיון, זה לא נכון, בהחלט זה... יש מקום, והרבה מאוד, אני אראה לכם דוגמאות אחרי זה. להפך, יש הרבה מקום לדיון. יש מקום לדיון. לא, כי יש אפשרות, זה תלוי איך מארגנים את משאל העם. יש אפשרות להגיד, מי שהעלה את הנושא של משאל העם, אז זהו, הוא קובע בדיוק את הכל ואין דיונים, ואם חתמו מספר החתימות הדרוש בשביל להריץ משאל העם, אז אין יותר ויכוחים. אבל יש מקומות שזה כן עובר תהליכים של דיונים עם הממשלה, עם המשרדים הרלוונטיים, עם הציבור. דורש ידע טכני ורב שחסר לציבור הרחב. וזה נקודה שהיא, ברור שהיא נכונה. היום דברים מאוד מורכבים. אז קודם כל... סליחה, אומרת איתך, אם אנחנו מצביעים... רגע, תני לי להסביר, תני לי להסביר, רגע. לא, הבעיה היא להבין בדיוק על מה מצביעים. להבין את כל העסק לעומק. אז יש דברים שהם באמת מאוד טכניים. בסופו של דבר יש דברים שהם יותר עקרוניים, וגם, למשל, הברקזיט של האנגלים, יכול מאוד להיות שחלק גדול מהאנגלים לא בדיוק הבינו מה המשמעות של ההחלטה שלהם. והם היום מצטערים על זה. אז זו דוגמה שמביאים לך למה הציבור לא מספיק מבין את הדברים. אז א', אני רוצה להגיד שגם חברי כנסת שמצביעים, ברוב המקרים לא יודעים בדיוק על מה הם מצביעים, הם מצביעים במשמעת קואליציונית. יש בטכנולוגיה היום אפשרות להגיד, רגע, אני לא מבין בשאלה הזאת שום דבר, אבל אני אפה את כוחו, אעביר את הקול שלי למישהו שאני סומך עליו. זה יכול להיות פוליטיקאי, זה יכול להיות בן משפחה, זה יכול להיות חבר, סתם שאני יודע שהוא מבין בזה, הוא מתעסק בחינוך מיוחד, ואני סומך על שיקול דעתו, אני מכיר אותו, אני יודע שהוא בן אדם הגון. האוסטרלים, המערכת שהציגו לנו לפני כמה ימים, יש להם אפשרות ממש בסמארטפון להעביר את הקול שלי למישהו שאני רוצה. אז זה פותר את הנושא הזה בצורה די טובה. עלול להביא להחרפת פערים בין קבוצות אוכלוסייה. אז אני אומר, מה שאני למדתי מהשוויצרים, שזה בדיוק הפוך. בשוויץ יש שלושה מיעוטים ושתי דתות שנלחמו אחת בשנייה, שפכו הרבה דם שם. ודווקא הצורך להידיין ולהבין שיש אנשים אחרים, ולא כל מיני פוליטיקאים שרוכבים על כל מיני גלים של שנאה, מלבים את הפערים, מרחיבים את הפערים, אלא דווקא אנשים שמדיינים על הדברים האלה, מביאים בסופו של דבר להקטנת הפערים האלה. הנושא הפופוליסטי כאן גם כן, הטענות שזה נתון לפופוליזם, זה נכון במידה מסוימת גם, זה הפתרון שמדינת אורגון, כאן רציתי להזכיר אותו.
באורגון הם מעל 100 שנה, עם משאלי עם שהם מעורבים חזק מאוד בתקציב ובכל העשייה. והכסף הגדול של בעלי אינטרסים נכנס חזק מאוד לקמפיינים ששם הולכים סביב כל משאל עם כזה. והם הגיעו למסקנה שזה ממש מבלבל את האנשים והם לא יודעים מה רוצים מהם. והם הקימו מנגנון של מתנדבים. אספו איזה 20,000 מתנדבים בכל אורגון. שכל נושא שעולה למשאל עם, הם מגרילים, בשביל שלא יהיה בעלי אינטרסים, הם מגרילים 20-25 חבר'ה, שאוספים אותם לשלושה ימים, לדון בהצעה, לגבש דעתם. לפעמים זה לא דעה מוסכמת על כולם, אז יכולה להיות גם דעת מיעוט, אבל הם מציגים על עמוד וחצי את הנושא, את היתרונות, את החסרונות, את המשמעויות, ומפרסמים את זה לציבור. שאחרת זה מגיע כאיזה מסמך משפטי, שרוב הציבור באמת לא יודע להתמודד איתו ולא יכול להתמודד איתו. אז זה רק הערה לנושא הזה. אז רגע, אז החבר'ה האלה בעצם לוקחים, ומפשטים את זה לעמוד וחצי? כן. ובשפה... בשפה של בני אדם. וזה אנשים, אזרחים, יש לי סרטי וידאו, אני יכול להראות לכם איך הם מספרים על החוויה הזאת, לשבת ולדבר על זה יומיים, שלושה, להביא את המומחים שנגד, להביא את המומחים שבעד, לשמוע את כולם ולגבש את הצד. ניתן לזייף תוצאות, א', זה נכון גם היום, אבל פה זה נושא גם אולי... שהייתה... קצת יותר רגיש אולי, היום יש טכנולוגיה שנקראת בלוקצ'יין, אם אתם מכירים את כל הכסף... ביטקוינים וכל הכסף, היום מסחר הולך ויודעים להתגבר על הבעיות האלה. האוסטרליה, המערכת שלהם שהם הציגו לנו לפני יומיים, היא בנויה על בלוקצ'יין וממש משימה בלתי אפשרית, אין אולי בלתי אפשרי, אבל... כמעט מעשית, לא ניתנת לזיוף. והערה האחרונה, וזה קיים בחלק מהמקומות, שאפשר לתת לבית הנבחרים ברוב מיוחס לפסול איזושהי החלטה של משאל עם, כאופציה, זה יכול להיות בחוק של משאל עם, אם משהו באמת ירד לגמרי מהפסים, אני יודע, כמו הברקזיט הזה, שזה היה די ברור לכולם שזה לא כל כך טוב. זה הטיעונים מקובלים נגד משאל עם. וכאן אני חוזר אולי ללקחים ממשאל עם, משאלי עם בעולם, שרובם זה שוויץ. התרומה העיקרית של משאלי עם זה לא בחקיקה שהם מעבירים. בשוויץ פחות מ-5% מהחוקים עוברים במשאלי עם. 95% ומעלה עוברים דרך בית הנבחרים, דרך המפלגות בתהליכים הרגילים. אלא מאי, הם יודעים, הנבחרים, שאפשר לבטל חוק שלא מוצא חן בעיני העם, ו... מראש כשהם הולכים ומחוקקים, הם מתחשבים בזה, וזאת בעצם התרומה הכי גדולה של משאלי העם. הם מכריחים את הנבחרים לקחת בחשבון את הרצון של העם, ולא להיות כל כך תלויים או מוטים על ידי כל מיני אינטרסים אחרים. הכסף הגדול, דיברתי על זה בהקשר של אורגון. צריך לבנות מתודולוגיה שעוזרת לציבור להתמודד עם הנושא הזה, כי זה לא דבר פשוט. גם מבחינת כמה פעמים בשנה עושים את זה, ואיך עושים את זה. יש איזה לקח מספר 4 מאוד מעניין, שצמח מניסיון של הרבה שנים, שהציבור חסכן, הוא לא כל כך פזרן בהוצאות ממשלתיות, הוא לא כל כך נותן בקלות לתקציבים, יותר מאשר ממשלה. ממשלה מבזבז יותר בקלות, לא כסף שלה, הציבור יותר עוצר את זה. 6.6, הציבור בשוויץ קורא פי 4 יותר עיתונים מאשר במדינות אחרות. מדינות אירופאיות אחרות. הוא הרבה יותר משכיל, הוא הרבה יותר יודע מה קורה. מי שמעורב במשאלי העם, הוא רוצה או לא רוצה, הוא מעורב והרבה יותר מבין מה קורה. השאלה של איך מקיימים משאל העם מבחינת כמה חתימות צריך לאסוף בשביל שהצעה של מישהו למשאל העם תעלה, היא קריטית. אם זה עובר את ה1% כמעט ואין משאלי עם. זה מאוד קשה להשיג 1% מכל המצביעים שיחתמו על פטיציה שרוצים לעשות משאל עם. זה ממש, לאמריקאים יש, בקליפורניה יש הרבה משאלי עם, יש להם תחשיב כמה עולה לגייס חתימות. הם מעסיקים בזה אנשים, פשוט בתשלום, להשיג חתימות. זה עסק לא פשוט. כמה זמן נותנים? פרק הזמן שנותנים, זה צריך להיות לפחות כמה חודשים לאסוף את החתימות. השאלה של מתי מתייעצים ומקבלים חוות דעת של מומחים, של אנשי כספים, על המשמעויות של זה,
יש מקומות שעושים את זה לפני שהמשאל עם, יש מקומות שאומרים, לא, קודם נחליט החלטה עקרונית, ואחר כך נלך ונתייעץ ונראה כמה זה עולה לנו. שאלה גדולה, מי מרוויח ומי מפסיד? אז מי מרוויח? זה קודם כל הציבור, זה די ברור, כי יש לו איזה רעיון, איזה נושא שמציק לו והוא רוצה, והממשלה לא מטפלת בזה כמו שצריך, הוא יכול להקיים על זה משאל עם. ארגונים ועמותות, שזה בעצם חלק מהציבור שהוא מאורגן ורוצה לקדם אג'נדה, למשל הנכים, במקום לשבת ולחסום את הכבישים במשך שנה שלמה, יכולים להרים משאל עם ולקבל את התוספת שהם חושבים שמגיעה להם, אם זה יעבור. או כל מיני, אתם בטח מכירים את הקבוצות, עמותות, ארגונים שמנסים לקדם נושא לסדר היום, אין להם היום את הכלים החוקיים, רק לעשות הפגנות ולעשות לובי וללחם על זה שנים ובסוף אולי הם מצליחים. אז כאן זה פותח להם. עכשיו האופוזיציה, האופוזיציה אין לה כמעט סיכויים במדינה שלנו להעביר חוקים, כי גם אם החוק טוב ונראה לה הקואליציה טוב, נגידו לא, לא, אנחנו נציע את זה ואנחנו נחוקק את זה, אז לא נותנים להם כמעט לחוקק חוקים. אבל מה שעוד יותר מעניין זה הקואליציה. כי אני כאן מפנה לפרופסור ארנון סופר מראש קתדרת חייקין לגיאו-אסטרטגיה. הוא כבר היום פרופסור אמריטוס, הוא עסק באסטרטגיה גלובלית של מדינת ישראל המון שנים. ואני פה נתקלתי במחקר שלו, שהוא בדק הוא הגדיר מהם עשרת האתגרים האסטרטגיים הכי חשובים של מדינת ישראל. ואחרי שהוא גמר לכתוב את החוברת שלו, הוא הלך לביבי. והוא נפגש עם ביבי. מתי זה היה? זה היה לפני איזה 5-6 שנים. פה, אתם רואים? פה, בפרגרף הזה. אני הלך לדבר עם נתניהו, הציג לו את האתגרים. וביבי הסתכל על זה, אמר לו, אתה יודע מה? אני מסכים איתך ב-100% על כל האתגרים האלה. למה זה לא עולה? זה לא עושה כלום. אבל אני לא יכול לעשות את זה. למה? כי הוא עשה מטריצה. זה כל ההצעות שלך, וזה המפלגות שיושבות לי בקואליציה. ושתי הרצאות אני יכול, שני רעיונות אני יכול לקדם. 8 אני לא יכול לקדם. בגלל המבנה הקואליציוני, שמים לו וטו, מפרקים לו את הממשלה. הנה אתם רואים פה, הוא בנה מטריצה, התחיל לחשב, אלו מהם ניתן לפתור, כל בעיה, כעבור כמה דקות, אני חושב שאני יכול לטפל אולי בשני יעדים אסטרטגיים של מדינת ישראל. זאת אומרת, גם, זה מצחיק, אבל זה גם לקואליציה, זה יכול לעזור לה לקדם דברים שהיא פשוט היום לא יכולה. מי מפסיד? קודם כל למפלגות הקטנות שסוחטות את הקואליציה, ובעלי עניין, טייקונים ואחרים, שהרבה יותר קשה להם לשכנע את הציבור הרחב, לתמוך בהצעות שלהם, מאשר את חברי הכנסת בעזרת לוביסטים, את מקבלי ההחלטות בממשל, זה ככה בגדול. אז עד לכאן היה הסיפור של מה זה משאלי עם, מה זה דמוקרטיה, מה זה דמוקרטיה ישירה ומה זה משאלי עם, כמו שאני מבין את זה, ומה זה כל העם עכשיו. אז כל העם, זו מפלגה שהוקמה לפני שנה וחצי בערך, משהו כזה, על בסיס מפלגת מדף. יש בה, אם תיכנסו לאתר רשם החברות של רשם המפלגות, ותראו כמה מפלגות יש בישראל, לא שמעתם על שמעם בכלל, יש שם עשרות, 30-40 מפלגות, רובם לא עברו את אחוז החסימה ונשארו מישהו, לפתוח מפלגה זה עניין של קרוב ל-100,000 שקל. אז הם נשארו שם בתור מפלגות מדף, ואנחנו באחת כזאת השתמשנו, לכן גם לא קוראים למפלגה כל העם, אלא יש לה שם אחר, מפלגה הציונות החדשה כל העם. מה שהמפלגה הזאת בגדול רוצה זה לקדם את ההשתתפות של הציבור בתהליכי קבלת ההחלטות, גם ברמה הלאומית וגם ברמה המוניציפלית. כל מה שדיברנו עד עכשיו על הדמוקרטיה, זה מדבר על הרמה הלאומית, אבל המצב ברמה המוניציפלית הוא די דומה לזה. וגם בו זה צריך, בו דרך אגב, יש איזושהי התפתחות בשנים האחרונות פה, נכנסות מערכות של לפחות התייעצות עם הציבור. לא נותנים לו להחליט עדיין, אבל להתייעצות, לשמוע מה דעתו, זה מתקדם היום. זה מה שעשינו עד היום, אז רשמנו מפלגה, כמו שהסברתי לכם, בנינו אתר אינטרנט, אין אתר אינטרנט מושלם, אני מתעסק באינטרנט הזה כבר איזה 30 שנה, עוד לא ראיתי אתר שהוא גמור ומוכן ומושלם.
כולם עוד דורשים שיפור. אז גם אנחנו. מערכת לדיונים ולהצבעות. אנחנו התחלנו בפיתוח מערכת שנקראה דליב. עבדו עליה איזה שנה וחצי, איזה צוות של איזה כמה מתנדבים, ואז נואשנו ממנה. למעשה גילינו את המערכת שנקראת קונסול, שאני אראה לכם אותה, ובה אנחנו משתמשים היום. זו מערכת שפותחה על ידי הספרדים. בעיריית מדריד וגם בעיריית ברצלונה תפסו את הפיקוד על העיר, את ראשת העיר, עם מפלגה שדוגלת בדמוקרטיה ישירה. והם השקיעו בפיתוח מערכת אמיתית לשיתוף הציבור בתהליכים של קורים בעיר. גם כן לא נתנו לו חס וחלילה את הכל, אבל נתנו לו, וכל שנה מוסיפים לו יותר ויותר כסף לקבל החלטות על מה עושים בתקציב העירוני. והם פיתחו מערכת. המערכת הזאת, אנחנו, איך קוראים לזה, עברתנו אותה, תרגמנו אותה, זאת המערכת שלהם. היא למעשה לא נבנתה למפלגה, היא נבנתה לרשות מוניציפלית. והם נותנים, מה שיפה, כיוון שיש להם אידיאולוגיה לקדם את הנושא, הם נותנים את התוכנה הזאת להורדה בחינם לכל מי שרוצה. ונותנים אפילו תמיכה טכנית, ראשונית, לאנשים. הנה, קחו, תשתמשו. ומשתמשים בזה היום בערך 50 ערים שונות בעולם. רובם דוברות ספרדית, חלקם בדרום אמריקה, אבל גם בצרפת וגם במקומות אחרים באירופה. יש בה כל מיני מודולים, אנחנו לא הכנסנו אפילו את כל המודולים, כי למשל המודול של חלוקת תקציב מוניציפלי הוא לא רלוונטי לנו במסגרת המפלגה, אז הוא בכלל לא מופיע פה. יש לנו פה מודול שהוא דיונים ציבוריים, שהוא מאפשר לכל מי שרוצה להעלות הצעה, גם אם הוא לא חבר במפלגה. מה? מודול הצעות, סליחה, זה הולך לפי הסדר הזה. אחר כך יש מודול דיונים ציבוריים שבו מתקיימים הדיונים על הצעות שעלו, ואחר כך יש מודול של הצבעות. לא אכנס איתכם יותר מדי, כי אני אדבר על זה עוד כמה מילים. מה עוד עשינו? פתחנו חשבון בנק, אני מודיע לכם שאני התעסקתי בזה איזה חצי שנה, זה היה סיוט לפתוח חשבון בנק למפלגה, והצלחנו לחבר מערכת סליקה. גם כן לקח לנו זמן להצליח לחבר, היום אפשר להיכנס ולהתפקד בתוך האתר עם כרטיס אשראי, אפשר גם במזומן לשלם, אבל זה יותר קל. כתבנו את התקנון, למעשה הוא נמצא היום במערכת הדיונים של הקונסול שראיתם קודם, לא סליחה, הוא נמצא היום בתוך האתר, מופיע כתקנון, אבל עדיין לא אישרנו אותו סופית, בגלל שהוא כולל הרבה מאוד אורגנים בתוך המפלגה שעוד לא קיימים, עוד אין לנו מספיק אנשים ולא איישנו אותם, אז אנחנו לא רוצים לאשר תקנון פורמלי, שבעצם אי אפשר לקיים אותו. אז יש לנו כרגע התנהלות על פי משהו שהוא לא לגמרי סגור מבחינת תקנונית. פעילות שטח, בעיקר בזמן האחרון, החבר'ה שלנו מסתובבים בהפגנות של שחיתות שלטונית. מה זה שחיתות? אוכלים שם בורקסים? הקטע של הפוזיטיבי בתוך העניין הוא שגיא, שאתם מכירים אותו, או בכם אולי מכירים אותו, הוא נכנס לנושא הזה, בואו נמצא את הפתרונות. בואו נקיים דיוני עומק על הנושא של השחיתות השלטונית, ולא רק נצעק שחיתות, אלא נצביע מה צריך לעשות. הוא פתח פורום של לוחמי שחיתות שנפגשים פעם בשבוע באוניברסיטת תל אביב, ויש שם חלק מהשמות הידועים בעולם הלוחמי השחיתות, איך קוראים לה? דרור מכיר אותם יותר. רפי רותם, ומי עוד שם? שלישי. וזה משודר, זה משודר, והסיכומים של ה... הנה הוא הגיע. בדיוק מדברים עליו. דיברנו עליו. בדיוק מדברים עליו. ברח, שמה שדיברנו. יש את הסרטים של הכל מוקלט, ואפשר לראות את הסרטים. מה עוד לא עשינו? עוד לא החלטנו על החזון, הוא כרגע נמצא בשלב של הצבעה בתוך המערכת. הלאה. בתוך המערכת של הקונסול. וכמובן שהמצע עוד לא נכתב, אנחנו מאוד היינו רוצים שאת המצע יכתבו הרבה חברים, שותפים לכתיבה, כרגע אנחנו גרעין מאוד קטן.
יש לנו מספר די מצומצם של מתנדבים שהם פעילים, פעילים ממש ברמה כמעט יומיומית, הייתי אומר. אנחנו נפגשים בשיחות הנג-אוט באינטרנט, בערבים, וזה מרבית הפעילות. וכולם כמובן מתנדבים. יש לנו עוד גרעין של אנשים שהם עוזרים ככה לעתים. זה כללית המודל של איך היינו רוצים שהמפלגה הזאת תהיה, שיהיו בה משרדים מקצועיים ושהיא תוכל לפתח אג'נדות בכל תחום מקצועי, ולא תבוא כשהיא תגיע ותהיה תרכיב את הקואליציה כמובן, ולא תבוא ולא תדע בכלל מה צריך לעשות בכל תחום, אלא הכוונה היא גם לקדם, גם מהאופוזיציה, לקדם חקיקה והצעות לשיפור בכל התחומים. השפה הכללית זה כל חברי המפלגה, וכל נושא שהוא עקרוני והוא לא טכני, אז הוא אמור להגיע דרך מערכת של דיון לשפה הכללית, תכף אני אעבור על זה לרגע, ויש לנו עוד כל מיני גופים, המיוחד פה שאולי לא אומר לכם בעצמו מה זה, זה מועצת החכמים. תכננו איזה גוף שימנע השתלטות עוינת על המפלגה, לפחות בשלב ראשון, כשהיא קטנה עדיין, שאין בה מספיק חברים. מה זאת אומרת? סוג של ועדת ביקורת. מחר מתפקדים 100 איש והם עושים לך סוויץ' והם רוצים שכל המפלגה תעשה משהו אחר. כי זו מפלגה קטנה עדיין. סוג של ועדת ביקורת, ששמה שם את יש לה מנדט לתת וטו על החלטות שנוגדות את העקרונות שלפיהם אנחנו בנינו את המפלגה. כן. זהו, זה, אני לא אמשיך פה יותר מדי, גופי מטה שלא כדאי להתעכב עליהם יותר מדי. אני רוצה כאן על המערכת, התהליך הזה רק ככה במילה אחת, איך אנחנו עובדים בתהליך של קבלת החלטות בתוך המפלגה. שלב ראשון מעלים הצעה, בתוך המערכת קונסול הזאת, הסגולה הזאת שראיתם קודם. רעיון בצורה כללית יותר. אם יש לו 10% תמיכה מחברי המפלגה, אלה שרשומים, שהתפקדו, זה עובר לשלב הבא. השלב הבא הוא הקמת צוות שאנחנו רוצים שיהיו בו אנשי מקצוע, וגם אנשים שיש להם עניין כמובן, בשביל להכין הצעה מפורטת, מקצועית. אחרי שההצעה מוכנה, אנחנו מפרסמים אותה לכל חברי המפלגה. אנחנו מאמינים שבחוכמת ההמונים יקראו את זה, יהיו כבר הערות, יתקנו אותנו כבר ויוסיפו כל מיני דברים למומחים שהכינו את ההצעה. ואז יש שלב של תיקון ההצעה ואחר כך היא עולה להצבעה. זה רק מתודולוגיה שאנחנו גיבשנו ולפיה אנחנו עובדים במפלגה. כאן הגענו למה חסר לנו, אנחנו כבר לקראת הסוף. להתפקד, כאן יש קישור ומי שירצה בהמשך אפשר להיכנס ולהתפקד למפלגה, אפשר גם מהבית, יש, אמרתי, דרך כרטיס אשראי. מתנדבים חסרים לנו בכל התחומים, בכל התחומים. יש לנו המון דברים שאנחנו, כל שיחה עולים דברים שצריך לעשות ורושמים עוד דברים שצריך לעשות ואין מי שיעשה. זה הסיכום. יש כאן נמרה של וינסטון צ'רצ'יל שהוא אמר אותה אחרי הניצחון בקרב על אל אלמין. זה לא הסוף, זה הקרב הראשון שבו ניצחו את הגרמנים, האנגלים. זה אפילו לא תחילת הסוף, אבל זה ייתכן הסוף של ההתחלה. זה המצב שלנו פחות או יותר. ככה אני שופט את זה. אנחנו מאמינים שכמו שנאמר בהתחלה כאן בשיחה, הגיע הזמן לקדם את המערכת הדמוקרטית שהגיעה למצב באמת של פשיטת רגל. עכשיו, ראינו את המיטו, איך שזה פרץ פתאום ותפס. יש כאן כנראה איזה תהליכים של הבשלה שאף אחד לא יודע להגיד מתי הם קורים. את הנשים אתם יודעים שהתרדנו, אנחנו הגברים, אנחנו התרדנו אתכם כבר איזה מאז ימי בראשית, ועכשיו זה פתאום מבשיל ופרץ. יכול להיות שזה זמן טוב, יכול להיות שזה יצליח לפרוץ כמו מיטו והציבור ידלק. יש בסטטיסטיקה של ההצבעה בכנסת של ישראל 30% שלא מצביעים כי הם התייאשו ואין להם בשביל מי להצביע. אם נצליח את ה-30% האלה, רק חצי מהם להביא, זה כבר יהיה דבר טוב. זהו, ואני אראה לכם פה בסוף סרטון שעשיתי, זה רק בשביל הפן. הצטרפו אלינו, יחד. נממש את החלום
נשנה את השיטה, נקדם את המערכת הפוליטית למאה ה-21.